פטפים. שימו אותו 4. מי זה? ברי. מי זה התות המטומטם הזה? שמו אותו 9. בומברדילו קרוקודילו 1. לילה. שיהיה 7, הוא מעצבן אותי. מי זה האוקטופוס הזה שיהיה 10? בומברדילה גרוזיני הזה. 5. אוקיי, הוא 8. 6. טריפיטרופי יהיה 3. לא, למה פריג'דר נמצא במקום שני? זה הדירוג שלי, אני לא מרוצה ממנו, יש לי עוד זמן לסרטון, זה נמצא עוד דירוג. אוקיי, הוא יהיה 4, הוא נחמד. דום, צהור, הוא 1 באמת מגיע לו, בלרינה קפוצ'ינו, 5. ברר, פטפ, שדח ל6. עוד פעם מטות כאלה, אבל מה יש לי מטות בולדוג הזה? תהיה 9, אתה לא תראה. בומברדילו קרוקודילו 2. לרילה 7. או האוקטופוס המעצבן תשאר 10. בומברדילי הגרוזיני הזה. הנה יש לי חבר גרוזיני, אז נשים אותו 3. אוקיי, זה דירוג הרבה יותר מרצה ומרוצה. אבל טרלילה לא היה. אז ממשיכים! התמנון יעלה מקום רק כי הוא עצבן אותי. קרוקודילו, אתה תמיד תישאר 2. לרילה. אתה ב6. אוי, התמנון. רגע, למה שמתי את התות הזה כלב שוב 9? מה? טוב, תשאר שם. בומברדיני גרוזיני 3. עוד פעם המישרבנדה הזה. טריפיטרופי 4, גמל מוזר זה. טרלילה 1. שיהיה, העיקר שעשינו את כולם. טוב חברים, זה היה הסרטון הכי מטומטם בעולם, ומתי הטרנד הזה ייגמר אם יהיה הסרטון הזה 50 לייקים עושים חלק שני. ביי.